Ala, kawasan Lut. Kawasan Pingpong Show. Aku rapir. Aku relan dari. Ala, kami tembak pada lantari kawasan Lut. Ala tangan. Wala. Tuk. Ala tuk. Kawasan. Dry good. Di pala kawasan. To the fuck. Kawasan Lut. Ala ko. תן לי 2-1 עם לי. תן לי 2 מנות פה, שולחן 4. לא, אל תתעד את זה. חווסן! תצלם קצת פרח, חרציסית העננים. מהשלישית הלבנדר. איזה פרחים, אחי, איזה יופי. מה אתה מעלה את זה מחר? מה זה מעלה? זה הכל עולה, מה זאת אומרת? חווסן לוד! Israeli good! I can give you no. Me boss no can do my commission. נראה איך הוא ניקח את זה עם מצעד הגאווה, לא זכות אתה תעמוד יש מצב. רגע, לאן את הולכת? תירגעו חבר'ה. No good. Kawasan Lud. תפסתי. טוב, תן לי הרבה.